שלום וברוכים הבאים למדריך המקיף שלי לכתיבת סמינריון מקצועי. שלב ראשון, בחירת נושא. חפשו תחום שמסקרן אתכם וניתן לחקור אותו לעומק. להשראה ומאמרים אקדמיים אתם יכולים להשתמש בגוגל סקולר. הוא מתאים לרוב התחומים. בעבודות משפטיות מומלץ לעבוד עם מאגר נבו. שם תמצאו פסיקה, חקיקה ומידע משפטי נוסף. שלב שני, סקירת ספרות. אספו מקורות רלוונטיים, סננו אותם וארגנו רשימה ראשונית. להתמודדות עם ניהול המקורות, כלים כמו מנדלי או זוטרו יעזרו לכם לשמור ולארגן את הציטוטים. שלב שלישי, מתודולוגיה. הגדירו את שיטת המחקר, איכותנית, כמותנית או משולבת, בהתאם לשאלת המחקר. ציינו את כלי המחקר, סקרים, רעיונות, ניתוח מסמכים או ניסויים, בחרו בהתאם למטרות שלכם. שלב רביעי, איסוף נתונים. תכננו לוח זמנים מסודר, במיוחד אם העבודה דורשת אישורים או רעיונות. ניתוח הנתונים. תוכלו להשתמש בכלים כמו פייתון או אקסל כדי לעבד ולהציג את הממצאים בצורה ויזואלית. שלב חמישי, ניתוח הממצאים. הציגו את התוצאות בטבלאות או גרפים והסבירו את המשמעות שלהן. חברו את הממצאים לשאלת המחקר ולסקירת הספרות והדגישו את התרומה של המחקר שלכם. שלב שישי, דיון ומסקנות. ציינו מגבלות, תרומה ומסקנות, ויציעו כיווני מחקר עתידיים. שלב שביעי, כתיבת המבוא והמסקנות. עשו זאת לאחר שהתוכן המרכזי מוכן כדי למקד ולהתמקד במסרים. שלב שמיני, עריכה והגעה. בדקו אחידות, תיקוני כתיב וניסוחים מדויקים ושמרו על סגנון אקדמי. שלב תשיעי, רשימת מקורות ביבליוגרפית. השתמשו בסגנון ציטוט אחיד, APA, MLA וכדומה, והקפידו על סידור נכון. כלי חשוב נוסף, השתמשו בבדיקת גניבה ספרותית, כלומר plagiarism checker, לוודא שהעבודה שלכם מקורית. חלוקת העבודה לפרקים קטנים ושמירה על סדר וארגון לאורך התהליך יחסכו לכם זמן בשלב העריכה. זהו, כך תכתבו סמינריון מעמיק, מקצועי וממוקד. בהצלחה בכתיבה. תודה שצפיתם. אם יש לכם עוד שאלות או הצעות, אתם יכולים לכתוב לנו בתגובות. בנוסף, אם אתם זקוקים לעזרה בכתיבת הסמינריון, אל תהססו לפנות לסמינריון פרו בכתובת סמינריון.pro. תודה ובהצלחה.